היי, אנחנו עם הלהיט האלמותי למרים טלה קטן. אני מציע לעבוד עליו לפי כמה שלבים. שלב ראשון, לשיר את השיר בלה לה לה. לה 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 לה. אולי אחרי זה עם המילים למרים טלה קטן, לקטן, לקטן, למרים טלה קטן וכולו לבן. אז כבר שאנחנו שרים את השיר, הגוף שלנו עובד, הראש מבין את המוזיקה. שלב הבא, אנחנו נשיר עם התווים שהם מופיעים כאן, וגם אני מצרף אותם בקובץ. מי רה דו רה מי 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 שתיים, רה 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 שתיים, מי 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 רה דו רה מי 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 שתיים, רה רה מי רה דו. אז שתי הערות לגבי התווים. אם אתם מסתכלים על שתי התיבות הראשונות בשורה הראשונה, הן זהות לשתי תיבות הראשונות בשורה שנייה. אז זה משפט שאנחנו לומדים אותו, מי רה דו רה מי מי מי, ויש לנו כבר חצי מהשיר בערך. דבר שני, יש לנו בסוף השיר, אתם רואות תו שאין לו רגל בכלל. הכוונה לתו שהוא מאוד ארוך, האורך שלו 4 פעמות, כדי לסיים את השיר. אוקיי, זה יהיה דו, 2, 3, 4. השלב הבא, אחרי שכמה פעמים שרתם יחד עם התווים, נסו כבר לזכור את השיר בעל פה. ואז אם הגעתם למצב הזה, אתם לא צריכות את הגיטרה לכל השלבים האלה. בעצם אתם יכולות לשיר את התווים כבר, את השיר עם התווים, ששוטפים כלים, שנוסעים ברכב, לא משנה. ואז יותר קל לנו, כי כשנהיה עם הגיטרה, נתרכז רק בגיטרה. אז לשירים כאלה אני ממש ממליץ ללמוד בעל פה, הם קצרים, ואחר כך תהיו פנויות רק בשביל הגיטרה. זהו, לסיום אני נגן את השיר. אתם יכולות לנגן בקצב הרבה הרבה יותר נמוך. אני לא אנגן מהר, אבל עדיין זה לא משנה הקצב בכלל. המהירות, כאילו. זה מיתר ראשון פתוח מי מי מי. שריג שלישי במיתר הבא. ואז זה חוזר. מי רה דו רה מי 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 רה רה מי רה דו. משאיר את הדו ארוך כדי לסיים את השיר. אז אני מאחל לכם בהצלחה, אתם מוזמנות לדווח איך הולך, וחג שמח ככל האפשר.